ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו נמצאים היום ביום של בחירות, ולרוב בני אדם המחשבה שבחירות הן למעשה דבר פוליטי שאין לנו שום עניין בו וכולי, אז ממש לא כך. זה מופיע במשניות, מופיע בגמרות, מופיע בשולחן ערוך, מופיע בספרי הפוסקים. שוב, לא מדובר כאן על ניהול של מדינה, ממשלה וכולי, כן יוצאים למלחמה בעזה, איך יוצאים למלחמה בעזה, איך משמידים את כל הרשעים, לא על זה הדיון, אלא רק על השאלה איך מנהלים עיר. בתי ספר, איפה בונים, מקצועות קרקע, מי מנקה את הרחובות, מי מנפנה את האשפה. האם הדבר הזה הוא חשוב? יש לו בכלל ערך? אין לו ערך? אז אני אביא לכם, יש לזה הרבה מקורות, אבל נתחיל בדבר שמגיע מצפת, בשו"ת מהר"ם אלשיך, סימן נ"ט. הוא נשאל על עיר שהיה שם ארבעה חכמים גדולים, והיה שם ארבעה בתי כנסת, והם קיבלו עליהם הסכמה שלא להפריד שום קהל ולהיות כל הבתי כנסת קשורים אחד בשני, ויש ביניהם הסכמה וכו'. ויום אחד מישהו, התחלפו ראשים, מישהו אחר הגיע, החליט שהוא רוצה להפריד את אחד בתי הכנסת, ו... נשאלה השאלה האם ההסכמה הראשונה שהייתה להם לפעול ביחד היא מחייבת או לא מחייבת. הרב אלשיך כותב תשובה ארוכה, מביא כל מיני תשובות ופוסקים שנדבר עליהם בהמשך, ואקרא לכם את סיכום דבריו. הוא אומר, דעו לכם, כי תקנות אלה במילה דאלמה, זאת אומרת לא רק דברים שקשורים לבתי כנסת או לבתי מדרש או לדברים של קדושה או לצדקה, אלא רק מילה דאלמה. כמו מתי פותחים את החנויות, מתי סוגרים את החנויות, מי רשאי למכור, מי לא רשאי למכור, וכן על זה הדרך, דברים כאלה. לצורך הנהגת העיר חשובות לפני הקדוש ברוך הוא. כי בגלל הדבר הזה ירבה שלום בארץ, ובשמו המיעוט אל הרוב ישתוק מדון. כי יהיו ישראל כאיש אחד חברים ומרבים שלום בעולם. שוב הוא אומר, הדברים האלה שאתם עושים פה רוב ומיעוט, וישמע המיעוט אל הרוב, אז ישתוק מדון ויהיו ישראל כאיש אחד חברים ומרבים שלום בעולם, ולכן הנהגות אלה במילה דאלמה לצורך הנהגת העיר חשובות לפני הקדוש ברוך הוא וכו'. כך כותב המהר"ם אלשיך בסימן נ"ט, וזה דבר חשוב. אז מכאן ניגש רגע לפרטים, איפה הדבר הזה לקוח. ובאמת הדבר הזה לקוח מהתורה בעצמה. אנחנו כולנו קוראים את הפסוק, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. מה אנחנו חושבים? שופטים. מה זה שופטים? שופטים זה שיושבים על כס המשפט. אבל באמת, אם אנחנו נתבונן ונראה, שופטים אלה באמת מנהיגים. כל ספר שופטים, שכתוב למשל על התניאל בן כנז, ותהיה עליו רוח השם, וישפוט את ישראל, ויצא למלחמה, ויתן השם בידו את כושן רשעתיים מלך ארם. שופטים זה לא אנשים שנלחמים, מנהיגים אלה אנשים שנלחמים. או למשל כתוב על השופטים, ורק עם השם שופטים ויושיעם, וישיעו מיד שוסיהם. כך שופט גדעון את ישראל, מכניע את מדיין, כך יפתח מושיע השופט, מושיע את עם ישראל מבניית בני המון. שמשון גם נקרא שופט. מה זה נקרא שופט? הוא שפט, הוא היה שופט בבית משפט? לא, הוא נלחם בפלישתים, ככה גם דבורה. וכשלא היו בעם ישראל מנהיגים, שוב, זה מדובר פה לא מנהיגים של עם, אולי כן, לפעמים כן, בכל שעריך, בכל עיר ועיר, תשים את המנהיגים שלה. והמנהג של עיר אחד לא בהכרח מתאים למנהג של עיר אחרת. ברור, כל עם ישראל יש להם בית דין גדול שבירושלים וכו'.
אבל השופטים פה שמדובר זה מנהיגים. וכשלא היו שופטים, כשאין מלך בישראל מי שישר בעיניו יעשה, אז זה היה תקלות, פסלו של מיכה, פי דגש בגבעה, 65 אלף איש מעם ישראל נהרגים. זה הכלל. אז אנחנו רוצים לדבר כעת על כמה הלכות שקשורות שוב להנהגה מקומית. למה אני אומר את זה? כי מחר יש בחירות. וכשיש בחירות, אנשים אומרים, מה? ביטול תורה? ממש לא, הדברים האלה הם דברים מאוד חשובים. כי כמו שהכרנו מקודם בשם אלשיך, אם יהיה אדם ראוי או לא אדם ראוי, זה מאוד משמעותי. ויש לזה הרבה הרבה החלטות. נקרא לכם כמה הלכות שקשורות לאיך שצריכה עיר להיראות. אז כתוב, זה מופיע בכמה מקומות. כן? הגמרא מסכת שבת אומרת, עיר שאין בה תינוקות של בית רבן. אמר ריש לקיש לרבי יהודה נשיאה, כל כך מקובלני מאבותיי, ואמר אליי מאבותיך, כל עיר שאין בה תינוקות של בית רבן, מחריבים אותה. או מחרימים אותה. זאת אומרת, אתה צריך לראות שיהיה בעיר שאתה גר בה, תלמידי חכמים, שיהיה אפשרות ללמד את הילדים, כן? עוד כתוב, אמר רב הונא, כל עיר שאין בה ירק, אין תלמיד חכם רשאי לדור בה. למה? או הכוונה ירק לאכילה, או ירק שיהיה יפה בעיניים, שיהיה בריא, כן? במסכת סנהדרין כתוב, כל עיר שאין בה עשרה דברים הללו, אין תלמיד חכם רשאי לדור בתוכה. מה זה? רופא ואומן ובית מרחץ ובית כיסא, ומים מצויים כגון נהר ומעיין, ובית כנסת ומלמד תינוקות ולבלר וגבי צדקה, ובית דין שמקים וחובשים, שאם לא לך את הדברים האלה, יכולה להיות הפקירות בעיר. אם אין לך משטרה בעיר, בית דין שמקים וחובשים, או אין לך רופא, או אין לך אומה, אתה אומר, היום אני לא צריך רופא, נכון, אבל בנוהג שבעולם אנשים צריכים, בוא. עיר שאין בה רופא, אל תגור בה. עיר שאין בה ירק, אל תגור בה. במקום אחר כתוב במסכת פסחים, אמר לרב לרבסי, לא תדור במטה, דלא צניף בסוסיה ולא נבח בכלבה. אל תגור בעיר שהסוסים לא צונפים והכלבים לא נובחים. למה? אז הגמרא אומרת שהכלבים מרגישים אם אליהו הנביא נמצא בעיר או משהו אחר נמצא בעיר. אתה נכנס לעיר עם בעלי החיים שמצובים, ברח מהעיר. כך כתוב. מה לעשות? הנה גמרא מסכת פסחים. יש אומרים שהכוונה לא צניף בסוסיה ולא נבח בכלבה, הכוונה שאין שם סוסים וכלבים. זאת אומרת, כשיהיה סוסים וכלבים, אז הם שומרים על העיר. למה? אם מגיע גנב, הם נובחים עליו. כן? אז למרות שאנחנו נזהרים מגידול כלבים, אבל עיר צריך להיות בה בעלי חיים שישמרו על בני אדם. מקום אחר כתוב, הנה, רמז למי לבחור. תנו רבנן, שבעה דברים ציווה רבי עקיבא את רבי יהושע בנו. אל תדור בעיר שראשי התלמידי חכמים. תגיד, למה לא? זה טוב. התשובה היא, אומר, שתרות בגירסה ולא במילה דה ציבורה. אתה צריך אדם שהוא עסוק בענייני הציבור. לא שעסוק בגמרא, בלפסוק הלכות. ברור שצריך ישירי שמיים, אבל לא אחד שהוא רב. גם כתוב, אל תדור בעיר דרש מטה אסיה, אל תגור בעיר שראש העיר הוא רופא. אומר רשי, מפני שתרות ברפואותיו, ואינו עוסק בצורך, הוא כל פעם, באים עליו אנשים להתרפות, הוא צריך לדאוג לפינוי הזה, וצריך שיהיה כבישים, ושיהיו שמועות חדשות, הוא צריך לטפח את העיר, רפואה, רופא יתפקד ברופאה, הרב יטפל בפסיקות ההלכה, אתה תדאג שיהיו שכונות חדשות, אתה תדאג שיהיו כבישים רחבים, שיהיה תאורה בכבישים, שיהיו גני ילדים, שיהיו מילי דה אלמה, זה תפקידך. כן?
רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, גאון עוזר בספרתנו, כותב בספר בני הבן ידע, אומר, למה את תגור בעיר שראש העיר הוא רופא? אומר, ראש העיר הוא רופא, הוא כל היום דואג לבריאות שלו, טיפה קר הוא יושב בבית, טיפה חם הוא יושב בבית. הוא עוזר, הוא אוכל, אוכל, הוא כל היום דואג לבריאות שלו, הוא לא יטפל בבנייני העיר. איך אדם שהוא ראוי שהראש המשגיח לא יעצרו הגשם והחום והשרה והרעבון והצמאון. והיגיעה והתוך וירוץ כסוס בעסקי ציבור בכל עת שיזדמן לו עסק בשבילם. לא אדם שדואג כל הזמן לבריאות שלו, שלא יהיה... אל תגור בעיר שרשמת האסיה. זה דוגמה להבין מה צריך להיות ראש עיר. ובאמת, יש, כתוב בהלכה, למעשה זה כתוב בתורה, אבל זה גם הופיע בהלכה, כתוב שמי צריך להיות ראש עיר, אז כתוב, ואתה תחזה מכל העם, אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת ושון אבצה. ונתת אותם שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות, ושפטו את העם בכל עת והרמון ושפטו. השופטים האלה, אנחנו נראה כאן המנהיגים, כן? אומר הספורנו, מה זה אנשי חיל? בקיאים וחרוצים לברר וללבן אמיתות דבר, יודעים לקרוא מציאות, מה שנקרא לקרוא את ה... וגם להביאו על תכלית, יודעים להגיע מהתוכנית אל הגזירת הסרטים, כן? ובאמת משה רבנו לא מצא גם אנשי חיל וגם יראי אלוקים, והוא לצערו קירב לקח רק אנשי חיל, כי לא היו השילוב הזה. השילוב הזה של גם אנשי חיל וגם יראי אלוקים, מה שלא מצא משה, נמצא בימי דוד המלך, נמצא על ידי בועז, נמצא על ידי רות. רות הייתה אשת חיל ויראת אלוקים. בועז היה גיבור חיל ויראי אלוקים. ברכו אותם, ייתן השם את האישה הבעל ביתך, כי הרחל הוא אוכלה אשר בנו שתיהם את בית ישראל ועשה חיל באפרתה. ובאמת נאמר על דוד, גיבור, יודע נגן, גיבור חיל, נבון דבר, איש תואר והשם עמו. שהוא היה גם איש חיל וגם יראי אלוקים. וזה מה שאנחנו צריכים, שיהיה ממונה על הציבור. גם זה וגם זה. וכך כותב רבנו יונה. נכון הדבר, לבחור אנשי אמת, ולחזות מכל העם אנשי חיל, לתיתם ראשי השגחה על כל שוק ומגרש, משכנותם, להשגיח על שכניהם, ולהוכיחם על כל דבר פשע ולבאר הרע. כך כותב רבנו יונה בספרו, שכך צריך לעשות. זה אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת, הם אלה שצריכים להיות האחראים בכל שכונה, בכל מגרש, בכל, היום קוראים לזה מנהלת הרובע, שהם אלה שדואגים, שלא יש שם דבר פשע, שהכל יש שם מסודר, ממש כמו שאומר הפסוק. אז אם כן ראינו שלמעשה זה לא רק ציווי של חכמים, אלא זה פסוק מפורש של שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, שהדבר הזה הוא דבר חשוב. מה רשאי ראש עיר לעשות? שאלה מעניינת. אז כתוב שיש מושג שנקרא שבעה טובי העיר. מה פירוש שבעה טובי העיר? אותם אנשים שנבחרו על ידי העיר. ואומרת הגמרא, והם רשאים בני העיר להתנות על המידות ועל השערים ועל שכר פועלים ולהשיא על קיצתם. פירוש, הם יכולים לבוא לומר, תקשיב, אנחנו רוצים שכך יהיה בעיר מבחינת שכר פועלים. דהיינו, כל פעם שאתה שוכר אותו, אם לא קבעת זה, שכר מינימום זה כזה וכזה. מי הרשה לך לקבוע שכר מינימום? או שכר מקסימום? אתה נבחרת לנקות הרחובות, לא לקבוע שכר מינימום. כן? היום זה ממשלתי ולאומי. אבל הגמרא אומרת שרשאים בני העיר להתנות על המידות ועל השערים. להגיד, אנחנו רוצים ש...
משקל יהיה כך וכך. לכן על זה הדרך. ועוד אומרים חכמים בתוספתא, רשאים בני העיר לומר, כל מי שיראה אצל פלוני, יהיה נותן כנס כך וכך. אדם שאנחנו יודעים שהוא איש רע, רע מעללים, רוצים להרחיק ממנו את האנשים, אומרים, תקשיבו, מי שהולך לעיר אז לאיש הזה, 100 שקל כנס. כל מי שיראה אצל המלכות, יהיה נותן כך וכך. כל מי שתראה פרתו בין הזרעים, רוצים שאנשים לא ישחררו את הפרות, את הכבשים, את העזים, שיסתובבו כל אחד בגינתו של חברו, וזה גורם נזק. או אם מי שתראה פרתו בין הזרעים, יהיה נותן כך וכך. הפרה שלך ראתה, כנס. תגיד, רגע, מה, הפרה שלי אכלה 2 קילו עגבניות, למה אתה מחייב אותי ב100 קילו? כנס. כדי שהפרה שלך לא תסתובב בין הזרעים ותחזיק לשרים שלך, שהחבר שלך יוכל לישון בשקט, זה יכולים להסיע עליו. וההלכה כמותם, וכאן יש שאלה, גדולה מאוד מופיעה בספרי הפוסקים, מי לא דן בזה מספרי הראשונים, הראש, הרמב״ם, הריף, מי לא? מי לא? זה מתחיל מרבנו תם. אומר המורדכי בשם רבנו תם, הוא פירש, התם, שטובע עיר בעירם למה שעוברו, למה שמינו אותם, כמו גדולי המקום, כמו גדולי הדור, בכל מקום. כמו שגדולי הדור, הפקרם היה הפקר בכל מקום, דמיגדר מילתא, ותקנת, כך טובע עיר הפקרם הפקר. כשבאים טובעים ואומרים, אם הפרה שלך נכנסה לגינה של השנית, שפלם על זה 1,000 שקל כנס, זה לא, לא איזה כאלף שקל, זה לא משנה, אנחנו כך קובעים כדי לשמור על הפרה שלך, מי נתן להם סמכות? אומר המורדכי בשם רבנו תם, אם הציבור מינה את ראש העיר ואת חברי מועצת העיר, שבעה טובי העיר, יש להם סמכות להטיל כנסות. אם אתה זורק השפעה ברחוב, אדוני תשלם 1,000 שקל כנס, זה לא גזל. הרי הם, כלשונו, למה שעוברו, למה שירשו להם, כן? הם כמו גדולי הדור, בכל מקום שהוא, כמו גדולי הדור, הפקר המפקר, כך גם הם, והפסוק שהם לומדים ממנו, שנאמר בזמן עזרא, פרק י', וכל אשר לא יבוא לשלושת הימים, כעצת השרים והזקנים, יוחרם כל רכושו, והוא ייבדל מקהל הגולה. כן? צריך לזכור שבזמן עזרא לא היו מלאכים. השרים והזקנים שהיו בזמן עזרא היו ממונים, אבל לא היו מלאכים. לא היה להם סמכות של מלכות. הם היו סך הכל, כל העולים שעלו בזמן עזרא ונחמיה היו 42,000 איש. אפילו לא שכונה בירושלים. אף על פי כן, הם אמרו שמי שלא יבוא, יחרימו את כל רכושו. מכאן הגמרא לומדת שהפקר בדין הפקר. ולא רק הפקר בדין הפקר, אלא הפקר שבעת טובי העיר הוא גם הפקר. זה הפירוש שמביא המורדכי בשם רבנו תם. וכך כותב הראם בשוט, גם בשם אותם רבנו תם. טובי העיר בכל מקום, אינו רוצה לומר היותר חכמים, או היותר זקנים, או היותר עשירים, אלא היותר משתדלים בצורכי ציבור, שכל צורכי הקהל נעשו על ידם, ועיני כל הקהל תלויות בהם, לכל צורכיהם, מסידור הצדקות והקדשות וכיוצא בהם, ונקראים בעבור זה ראשי הקהל, מאחר שכל צורכיהם נעשים על פיהם. זאת אומרת, אומר לנו, הראם, לא מדובר ביותר זקנים, או יותר חכמים, או יותר עשרים, אלא היותר משתדלים בצורכי הציבור. זה נקרא שבעה טובי העיר, וכך גם כותב הראש, מי הם האנשים שאנחנו מדברים עליהם? זה שבעה טובי העיר, ואומר, האנשים האלה כשהם מטילים, נגיד, כנס על מי שזרק השפע ברחוב, אותם אנשים, הם לא צריכים קניין. טוב, תעשה קניין, תן לי 1,000 שקל. לא.
למה? עצם הגזרה שהם גזרו, זה כבר הפקעת הרכוש. למה? כי בלי זה לא יהיה שלום בארץ. לך תסתובב בכפרים של בני דודנו, תסתכל ותראה מה קורה. כל אחד עושה מה שמתחשק לו, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. אין דין, אין דיין, והכל נראה שם כמו שזה נראה. ובאמת יש לסמכות של טובי העיר הגדרות מאוד ברורות. הם לא יכולים לעשות כל מה שירצו. כך כותב אסמה בסימן ב' בחושן משפט. אסמה כותב, השולחן ערוך אמר שטובי העיר הם כמו בדין. והרמה כותב שכשבוחרים טובי העיר, הם צריכים להיות נקיים משום אינטרס. אסור שיפעלו על פי מעטפות ועל פי אינטרסים. אסור לחבר מועצת עיר לחתום על איזה הטבה לבן דוד שלו. אסור. ובלשון של הרמה, טובי העיר, הממונים לעסוק בצורכי רבים או יחידים, הרי הם כדיינים, ואסור להושיב ביניהם מי שפסול לדין משום רשעה או משום קרובה או משום כל דבר אחר. משום קרובה או משום רשעה לא יכולים לדון בהם. כך נפסק הלכה. אתה לא יכול לשים אדם שיש לו אינטרס. ואומר בשו"ת משנה הלכות, מנהיג שיש לו תיק פלילי, לא יכול. הוא לא יכול להתמנות. אסור להושיב בהנהגת קהילה אדם שבעבר נשבע לשקר ולא קיבל תשובה. כך כותב פשוט בשני הלכות, מכיוון שהם אמורים להיות כדיינים בכל דבר. כך הדבר הזה נאמר. אז אם כן, כותב על זה אסמה, כל מה שמותר לטובי העיר, מה שנקרא מועצת העיר, לתקן, היינו דווקא בדבר שהוא צורכי הקהל. אבל להפקיע ממון מאחד לחברו, שאינו צורך הקהל, ודאי שלא, פשוטת שלא. המקור, הדוגמה הכי ברורה, היא כמובן אחאב עם השדה שהוא חומד לעצמו, כרם נבות. אחאב רואה את הכרם של נבות, מוצא חן בעיניו, כרם מניב ענבים טובות, יין טוב, משובח, זה. הוא חומד את הכרם הזה. כן? אז יש תוספות ששואל, מה הבעיה? דינא דמלכותא דינא. המלך יכול להפקיע קרקעות, איך עושים כבישים? לא מפקיעים קרקעות? מפקיעים קרקעות, אתה עושה כביש, נכון? אתה לוקח מיסים, אתה מפקיע לאדם את הרכוש. תפקיע את הרכוש של, של נבות הישראלי, קח את הסד הכרם שלך. כל אחד מרגיש שזה משהו פה לא בסדר. למה? כי מה הפסוק אומר? הפסק אומר, דינא דמלכותא דינא, לא דינא דמלכא דינא. אתה לא יכול להחרים את השדה בשביל הפינוק האישי שלך. אתה יכול להגיד, אני צריך את הכרם של נבות בשביל לבנות כביש, זה מותר לך. מלך פורץ לו גדר ואין מומחים בידו. מותר לו לפרוץ גדר, להגיד, אני צריך פה להעביר כביש, להעביר פה גשר, להעביר פה, להעביר שם, עושים את זה. זה צורכי ציבור. אבל אתה אומר, רגע, אני רוצה להרחיב את החצר הפרטית שלי על החשבון שלך. זה, על זה הוא שילם מחיר יקר. דם נבות הישראלי. כן? כך כותב אסמה, לא רק כלפי האדם, כלפי עצמו. אתה לא יכול להגיד, אני מחרים לך רכוש בשבילי, או מחרים לך רכוש בשביל בן דוד שלי, או מחרים לך רכוש בשביל מי שהצביע לי. אין לך רשות. רק משהו צורכי העיר, רק משהו צורכי הקהל, לא משהו זה צרכים פוליטיים שלך. אם אתה עושה, משתמש בסמכות שיש לך כראש עיר, בשביל להטיב עם אחד מהחברים שלך, זה לא הסמכות וזה גזל. כך כותב אסמה בשולחן ערוך חושן משפט, סימן ב', כי שם הדבר הזה חשוב. וכן אומר הרמה, וכן נוהגים בכל מקום.
שטובע עיר בעירם, כמו בית דין הגדול. מקים ועונשים, והפקרם הפקר, כפי המנהג. אף על פי שיש חולקים, וסביר אלה שאין כוח ביד טובי העיר באלה, רק להכריח הציבור במה שהיה מנהג מקדם, או שקיבלו עליהם מדעת כולם. אבל הוא אומר, ההלכה לא כך. ההלכה היא שמספיק רוב בשביל להכריח את הציבור. שאם לא כן, זה הפקרות. אם אתה אומר, אדם אחד יכול למנוע, גמרנו, אדם אחד יתקיירי, עיר שלמה תהיה תקועה בגללו, איזה שלום, יהיה פה הפקרות. והכל המטרה היא להרבות שלום בארץ. זה מה שעושה נחתוך לקדוש ברוך הוא. לכן אומר הרמה, הפסק הוא שלא צריך דעת כולם, אלא דעת הרוב, כי כך קיבלו עליהם, ככה הפסק הזה. מה הם צריכים לעשות? מה תפקידם של חברי מועצת העיר? אז יש, כתוב כמה דברים. כופים בני העיר, זה את זה, לבנות להם בית כנסת, ולקנות להם ספר תורה ונביאים. זאת אומרת, יש אפשרות לקהל להכריח אחד את השני לבנות בית כנסת. אולי לא הכי מפואר שבעולם, אבל שיהיה בית כנסת. וזה סמכות לכפות. מה פירוש סמכות לכפות? אפילו אדם אחד בקהילה אומר לכל הקהילה, איזה מושב, אין לנו בית כנסת, בוא נקים בית כנסת. זה עולה $1,000,000, יש לנו פה 100 אנשים, כל אחד ייתן תשלומים, ויכול לכפות. כופים בני העיר זה את זה לבנות להם בית כנסת. ויש שאלה מעניינת, מופיע בבית יוסף בסימן נ"ה. הוא אומר, מופיע בה כתוב בהגאות מימון, מלכות תפילה, עיר שאין בה אלא 10. אנחנו ברוך השם לא מכירים את השאלות האלה. כן ירבו בירושלים, יש למעלה מ500,000 יהודים, ובכל מקום בארץ יש ברוך השם לא מניין אחד אלא מניינים רבים, אבל בגלות היה דברים כאלה, שעיר שאין בה אלא 10, ואחד מהם רוצה לצאת לבקר את אמא שלו או את אבא שלו בימים נוראים, או את הרבי שלו. אם הוא ילך, לא יהיה מניין. האם הקהל יכול לכפות אותו להישאר? כן? אומר בגאות מימון, מביא את זה הבית יוסף, כופים אותו להישאר? כמו שבני העיר כופים זה את זה להקים בית כנסת, כך בני העיר כופים זה את זה שיהיה להם מניין. ואם הוא לא, לזכור אחר במקומו. כיוון שמנהג בכל נפוצות הגולה, שאפילו אותם שאין להם מניין שלהם, סוחרים אחד לשניים או הולכים למקום מניין. אז זה כמו שכופים להקים בית כנסת, כך גם כופים אחד את השני להקים מניין. זו דוגמה אחת של כפייה שמותרת לעיר לעשות, אבל לא רק זה, יש עוד הרבה דברים. גם בדברים של מילה דשמיה, וגם בדברים של מילה דאלמה. למשל, יש כמה דוגמאות. כופים בני העיר, אחד את השני, לבנות לעיר חומה ודלתיים ובריח. זה מופיע במסכת בבא בתרא, במשנה, דף ז' עמוד ב'. רבי שמעון בן גמליאל אומר, לא כל העיירות ראויות לחומה. אם אתה בספר, אם אתה ביהודה ושומרון, אבל אם אתה גר בעיר אחרת, תל אביב, ירושלים, אין חומה. כן? והגמרה עוד דנה, המשנה עוד דנה ואומרת, כמה יהיה בעיר ויהיה כאנשי העיר, כמה זמן אם אדם מגיע לעיר הוא חייב לשלם, תייר מגיע לירושלים צריך להם מיסים כמו תושב העיר? לא. אומרת הגמרה, יהוד בית חודש, קנה בבית, הרי הוא כאנשי העיר מיד. טוב, נחזור למה שאמרנו קודם, שהם כופים בני העיר זה את זה, כותב השולחן ערוך בחושן משפט, סימן קוף סמך ג', אפילו מיעוט כופים את הרוב לעשות לעיר חומה, דלתיים ובריח, ולבנות בית כנסת, אתם כבר יודעים, ולקנות ספר תורה ונביאים וכתובים, כדי שיקרא בהם כל מי שירצה מן הציבור. זה חובה של עיר, גם צרכים גשמיים כמו חומה, דלתיים ובריח, וגם
צרכים רוחניים כמו ספר תורה ובית כנסת וכדומה. איך גובים? האם גובים מכולם אותו סכום או שזה מתחלק אחרת? יש שאלה. האם אתה אומר אני אשלם, כל אחד מהיר ישלם לפי רמת הסיכון. דיינו, מי שגר קרוב לגדר, שזה הכי מסוכן, ישלם הכי הרבה, הוא אחר בריא נהנה מהשמירה. או מי שנמצא הכי רחוק מהגדר, ישלם הכי פחות. כשאתה אומר לו, כולם ישלמו אותו דבר, או העשירים ישלמו יותר, עניים ישלמו פחות. הגמרא במסכת בבא דנה בשאלה הזאת. וכך נפסק בשולחן ערוך, כשגובים מאנשי העיר לבנות החומה, גובים לפי קירוב הבתים לחומה, כל הסמוך לחומה נותן יותר, ויש אומרים שגובים לפי הממון. דהיינו, מי שעשיר יותר יפלם יותר. למה? כי כשמאים גנבים, ממי מגנבו? מעניים או מעשירים? הבא אומר מעשירים. מי נהנה מהשמירה? העשירים נהנים. שלמו יותר. היום לא ככה נהוג, אבל גם כן היום המיסים שאתה משלם הם לפי העושר. ההנחה אומרת, אם אתה יותר עשיר, יש לך מכונית אחת, אתה עוד יותר עשיר, יש שתי מכוניות, אתה מפלם, אתה נהנה מהכביש יותר ממי שלא מכונית, שלם יותר מס. כן, אם אתה יותר עשיר, יש לך בית יותר גדול, אתה, יש לך הרבה יותר מה להינזק אם השמירה לא תהיה מעולה. מה שחשוב, אנחנו לומדים ששמירת העיר זה חלק מהאחריות של ראשי העיר. אז תגיד, היום, רגע, היום שמירת העיר, על מי מוטלת? היום שמירת העיר זה דבר שמוטל על המדינה, לא על ראשי העיר, אבל זה לא מדויק. יש מה שנקרא משטרה עירונית, יש מה שנקרא סיירת הורים. יש תפקידי שמירה שהם כן מוטלים על הרשויות המקומיות. שמירה על בתי ספר, שמירה על מוסדות חינוך, אלה דברים שהם חובה עליהם. ולא רק שמירה, אלא גם תיקון הדרכים והרחובות. וההלכה אומרת שתלמידי חכמים לשמירה לא גובים, כי הם לא באים לתירותה, אבל לדרכים כן. כן? לתיקון הדרכים והרחובות, זה כל אחד צריך לשלם. עכשיו, בזמנם, לא תמיד היית לוקח סולל בונה או כל חברת קבלן שיסך הכבישים. פעם היו עושים גיוס. אנחנו צריכים לתקן את הדרך הראשית לעיר. טוב, ביום הזה כולם לא עובדים, כולם באים עם בגדי עבודה, אנשים, נשים וטף, סוללים את הכביש הראשי, סוללים את הכביש הצדדי, את הכביש ההיקפי. ואם כל העם יוצאים ומתקנים בעצמם, לא יצאו תלמידי חכמים מהם, כי זה לא כבוד, שאין דרך תלמיד חכם יזדזל לפני עם הארץ, אבל אם עושים את זה בתשלום, הוא צריך לשלם. זאת אומרת, חלק מתפקיד טובי העיר, זה שמירה אמרנו, ודרכים, והספקת מים. כך כותב הרמב"ם בהלכות שכנים פרק ו', היו חופרים נהר להביא בו מים למדינה. וצריכים קבלן ולשלם כסף, גובים אף מן היתומים, שזו זכות שלהם, שישקו ממנו שדותיהם וכרמיהם. ואם לא משתמשים במים, אז מחזירים להם. זאת אומרת, יש חובה של הספקת מים. אני רוצה להזכיר את מה שהזכרנו בהתחלה בשם האלשך, אומר הדברים האלה הם נחת רוח לקדוש ברוך הוא, שבזכותם ירבה שלום בארץ. איך עושים את הספקת המים? כמו שאמרנו, כן? ומי שיש לו חצר בעיר אחרת, משעבדים אותו לחפור עמהם בורות ושיחים ומערות, ועמת המים, מכיוון שהוא גר בעיר הזאת, למרות שאין לו פה דירה, כן? ואם היה גר בעיר הזאת, משעבדים אותו על כל הדברים, לא רק על המים. המשנה אמרה כמה יהיה בעיר ויהיה כאנשי העיר, אומרת הגמרא י"ב חודש, כן? ומי שקנה דירה, אומרת המשנה, אפילו פחות מי"ב חודש, הוא כבר נחשב כבני העיר, הוא משלם מיסים, כן? וזה שוב חובה שמוטלת על האנשים. עוד יש דבר שחובה על האנשים לעשות אותו, זה קופת צדקה עירונית.
זה חובה על העיר. זאת אומרת, יש חובה על מחלקת הרווחה, מה שקוראים. מחלקת הרווחה זה החובה של העירייה להקים מחלקה כזאת, לראות מי שאין לו מה לאכול. תת לא מדוג לו מה לאכול. כל עיר שיש בישראל חייבים להעמיד בהם גמי צדקה ידועים ונאמנים, שיהיו מחזירים על העם מערב שבת לערב שבת, ולוקחים מכל אחד מה שהוא ייתן, ודבר קצוב עליהם, והם מחלקים המאות מערב שבת לערב שבת, ונותנים לכל עני ועני מזונות המספיקים לשבעת ימים, והוא הנקרא קופה של צדקה. לפיכך, מי שיש לו מספיק אוכל בבית, אסור לקבל מהם. וכן מעמידים גבאי, שלוקחים בכל יום ויום מכל חצר וחצר, פת ומיני מאכל ופירות, או מעות שנתנדב לפי השעה, ומחלקים את הגבוי לערב. זאת אומרת, יש קופה שמתחלקת כל שבוע, נקראת קופת צדקה, יש קופה שמתחלקת כל יום, ונותנים ממנו לכל עני פרוסה פרנסת יומו, מי שאין לו מה לאכול. וזה נקרא תמחוי. לפיכך, מי שיש לו מה לאכול, לא ייקח מהקופה הזאת. וצריכים שהגבאים שיהיו נאמנים וחכמים ונבונים, שידקדקו על כל עני ועני, ליתן לו הצריך, וידקדקו עליהם שלא יהיו רמאים, חוץ ממי שמבקש אוכל שלא מדקדקים עליו. זאת אומרת, חובה עלינו גם לדאוג, לגבות מאנשים כסף בשביל קופת צדקה או קופת תמחוי, מה שקוראים היום מחלקת הרווחה. זה תפקיד של העיר, כן? ושוב, הגמרא אומרת, פה לא מחכים שיש 12 חודש, אלא די בעובדה שאתה חי בעיר 30 יום, מי שישב בעיר 30 יום, קופים אותו לתת תמחוי, יחד עם בני העיר. ואם הוא יושב בעיר 3 חודשים, קופים אותו לתת לקופה, זה שמתחלקת פעם בשבוע. ישב שיום 6 חודשים, קופים אותו לתת לכסות, בגדים, אנשים שאין להם בגדים, תן להם בגדים. ישב שם 9 חודשים, קופים אותו לתת לצורכי קבורה, שקוברים בהם את העניים ועושים להם כל צורכי קבורה. בקיצור, יש תפריט לכל צורך וצורך של העיר, מתי אתה גובה כסף מאנשי העיר כדי לחלק, וזה נעשה, תגיד, אני, מה אתה, אני אתן צדקה למי שאני רוצה, לא חביבי. תפקיד טובי העיר לדאוג, לא רק שאתה תיתן צדקה למי שאתה רוצה, אלא גם שאנחנו נדע, מי שאתה לא רואה אותו, מי שלא דופק לך על החלון בצומת, איזה אני צנוע נמצא באיזה פינה, אף אחד לא רואה אותו, שתדאג שיגיע לו אוכל כל יום, שיגיע לו כל שבוע, שלא בשבת, שיהיה לו סל של שבת, קוראים לזה היום. זה תפקיד של ראש העיר. זה תפקיד של חברי מועצת העיר. כל אלה שישם מעמידים את עצמם להיבחר, שיחשבו פעמיים לפני שהם יכולים עוד למשוך את המועמדות. ואם נבחרים, יש להם 5 שנים של עבודה. על כל הדברים שהזכרנו, וזה לא רק זה, יש גם חיוב, למשל, לבאר מסור. מה זה מסור? מסור זה מוסר. אם יש לפעמים בתוך העיר איזה אחד, שהולך ומוסר, מלשין. הם מלשין לגנבים, מלשין לגויים, מלשין ל... זה נקרא מוסר. מוסר, אדם שם מוסר. תפקיד העיר, לבאר את האדם הזה, הוא מזיק לכולם. זה עולה כסף. צריך שלם לעורך דין, צריך שלם לפה, צריך שלם לשם, צריך לבאר אותו. כל הדרים בעיר חייבים לתת לזה. זה תפקיד העירייה. יש בעיר אחד עושה צרות, מפריע לכולם, צריכים לבאר אותו. זה דבר שצריך לשים עליו לב, זה הלכה בשולחן ערוך. כן, גם יש, חוץ מכבודכם, תפקיד לדאוג לביוב. והגמרא אומרת, וכך נפסק בשולחן ערוך, יש לנו משפט, סימן קוף סמך א', על פי הגמרא מסכת בבא מציע, איך גובים תשלום מאנשי העיר לדאוג שלא יהיה ביוב. יש שם את ההלכה כתוב, מתי מותר לך להוציא פסולת לרחוב, בימות החמה או בימות הגשמים, מישהו צריך לטפל בזה. מה עושים עם העצים שלך, הנוף שלהם
נוטה לרחוב ומפריע לאנשים לעבור. יש הלכות בדבר הזה. אלה תפקידם של טובי העיר. תפקיד טובי העיר טפל בעניינים האלה, ובכל צורכי העיר מחליטים על פי רוב. כל צורכי ציבור, אם לא מסכימים כולם שאינם יכולים להשוות עצמו, יש להושיב כל בעלי הבתים הנותנים מס, ויקבלו עליהם שיאמר כל אחד דעתו לשם שמיים, לא אינטרסים, וילכו אחר הרוב. ואם המיעוט ימענו, הרוב יכולים לקוף אותם אפילו בדיני גויים, ולהוציא ממון על, ממון על זה. והם צריכים לתת חלקם. כך נפסק, וכך מנהלים את העיר, והדבר הזה הוא דבר מאוד חשוב. יש כמה וכמה שאלות בנושא הזה, אבל צריך לדעת שהמצווה הזאת להתמנות, להיות ראש עיר, היא מאוד חשובה. יש כתוב בחכמים אומרים, כתוב יפתח בדורו כשמואל בדורו, נכון? זה הביטוי. אז יש ביטוי בחז"ל שאומר על הפסוק שלא יאמר אדם לחברו פלוני כמשה ואהרון, ראש העיר שלי הוא כמו משה ואהרון, פלוני כמו אלדד ומדד, פלוני כנדב ואביהו. לכן לא נתפרשו שמותיהם של 70 זקנים, לומר לך ירובעל בדורו כמשה בדורו, בדן בדורו, כמלה שמשון, כאהרון בדורו, יפתח בדורו, כשמואל בדורו, זה כולם מכירים. המשך דברי חז"ל, ללמדך שאפילו קל שבקלים, שנתמנה פרנס על הציבור, הרי הוא כאביר שבאבירים. עוד פעם, אפילו קל שבקלים, נתמנה פרנס על הציבור, הרי הוא כאביר שבאבירים. לכן מבחינתך יפתח, למרות שהוא קל בדורו, מה זאת אומרת? הוא קל, הוא קל שבקלים, הוא לא יודע הלכות פשוטות. כמו שכל אחד קורא את התיאור של מה שקרה עם יפתח, הוא לא יודע הלכות, הוא קל שבקלים. אבל הוא נתמנה פרנס על הציבור, מבחינתך, הוא כשמואל, כמו שמואל הנביא. הוא כאביר שבאבירים. תנהג בו כבוד. כי בזכותו ירבה שלום בארץ. כמו שהזכרנו מקודם בשם המהר"ם אלשיך, בזכות הדברים האלה, ירבה שלום בארץ, ובזכות הדברים האלה, ימנעו מחלוקות בישראל, ולכן הדבר הזה הוא כל כך חשוב, שבגללו הקדוש ברוך הוא יש לו נחת רוח. אקרא לכם שוב את לשון המהר"ם אלשיך. כי תקנות אלה במילה דעלמא לצורך הנהגת העיר חשובות לפני הקדוש ברוך הוא, כי בגלל הדבר הזה ירבה שלום בארץ, ובשמו המיעוט אל הרוב ישקוט מדון, כי יהיו ישראל כאיש אחד חברים ומרבים שלום בעולם. יש הלכה שנקראת שכשבני ישראל נכנסו לארץ, חצי מהם עלו להר גריזים, חלק פנים להר עיבל, והכהנים והלוויים והאהרון עומדים למטה באמצע, הופכים הכהנים את פניהם כלפי הר גריזים, פתחו הברכה. מה הברכה? ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם. אחר כך הם אומרים, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם. מה זה להקים את התורה? יש אומרים להקים את התורה, שמקביעים את ספר תורה, אז למה צריך להגיד ברוך, צריך להגיד ארור, כן? וכי יש תורה נופלת שצריך להקים אותה, שואל ירושלמי, מביא את זה הרמב"ן. אמר רבי שמעון בן חלפתא, יש מצוות שמסורות לבית דין ולאישי ציבור,
שתפקידם הוא לא רק לדון את עם ישראל, אלא להקים את התורה. שיתנו כבוד לתורה. דאמר רבי יהודה, ורבונה בשם שמואל, הדבר הזה קרה המלך יאשיהו בגדה ואמר, הלי להקים. כשישיהו רואה שעם ישראל לא עשה בדק הבית במקדש, זה לא פעולה פרטית של בן אדם. זה פעולה של מלך, של מלכות. מי יכול להקים בית ספר? מי יכול להקים גן ילדים? מי יכול לתקן תקנות בענייני כלל ישראל? מי שנמצא בעמדה של... אז לכן כשיושיה רואה שהדברים שצריכים להיעשות בציבור לא נעשים, הוא קרא את בגדיו. אסף עליו את כל זקני יהודה וירושלים, והכהנים ונביאים וכל העמים הגדול ועד קטן. קרא באוזניהם את כל ספר דברי הברית, וקראתי אתם ברית ללכת אחרי השם, ולשמור מצוותיו ודותיו וחוקותיו בכל לב ובכל נפש, להקים את דברי הברית הזאת הכתובים על הספר הזה. אחר כך הם הוציאו את העבודה זרה מירושלים, חזקו בדמיהם את המקדש, חזקו את העם, ארגנו קורבן פסח לאומי. היה עכשיו שבת עולמית, נכון? וזה שבת עולמית. אתה שומר שבת בבית, מה אכפת לך? מה? לא, שבת עולמית, מארגנים שכל העיר ישמרו שבת, או רוב העיר, או חלק מהעיר. זה מה שעושה ישיהו, מקים את התורה. זה שמארגן, דיבר איתי יהודי אחד מדרום אפריקה, הוא זה שמארגן את השבת העולמית. אז הוא ארגן את זה בשבת שעברה. הוא אומר לי, זה, יש לו יהודי, יש לו מצווה, שבת עולמית, זה הרבה כסף. מודעות, שלטים וזה, ותרומות, ולטרים אנשים, ו... יש לו עניין. זה נקרא, ברוך אשר הקים את התורה. דברים שאתה עושה אותם, שהם הקמת התורה. כן? ומתי הדבר הזה קורה? כשהם נכנסים לארץ ישראל, אז חלה ערבות של אחד אל השני. אומר הרמב"ן, נדרוש בהקמה הזאת בית המלך והנשיאות שבידם להקים את התורה, בידם מבטלים אותה. ואפילו אם אדם צדיק בכל מעשיו, ויכול להקים את התורה ביד הרשעים, מבטלים אותה, חס ושלום הרי זה ערו. זאת אומרת, יש מלבד החובה האישית של בן אדם, לדאוג שהוא יהיה לו בבית כנסת, צריך לדאוג שגם יהיה לעיר בית כנסת. זה נקרא להקים את התורה, יהיה בית מדרש, יהיה קופת צדקה, וכן לזה הדרך, אם מנעו חילולי שבת, זה האחריות. איך ראש עיר, איך חברי מועצת עיר עושים את תפקידם? אז כתוב, שכאשר מנהיג את הקהילה שלו, הוא מנהיג אותה כאשר עיסה האומן את היונק. כך משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, כי תאמר עליי שאהו בחקיך כאשר עיסה האומן את היונק. אומרת הגמרא, וכי איפה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו שאהו בחקיך? תחפשו בכל התורה כולה, לא תמצאו, רש"י שואל את השאלתי. איפה כתוב? אתה אומר ישראל, איפה זה כתוב? כשהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו על ישראל, הוא ציווה אותם להנהיגם בנחת. וככה צריך כל מי שהוא ממונה כפרנס על הציבור, גם את אהבת ישראל, כאשר עיסה אומן את היונק, גם את הרכות, וגם לפעמים את התקיפות. אם אתה רואה אדם עושה רשעה, אל תגיד אני נהג איתו בנחת, נהג איתו בתקיפות. אחרי שהסברנו כל הדברים האלה, אתה אומר, טוב, מה זה קשור להם? מה, תלמד, את השיעור הזה תלמד את ראש העיר. לא חביבי, זה אני ללמד אתכם. למה? כי אנחנו צריכים לבחור ראש עיר. אנחנו צריכים לבחור חבר מועצת עיר. כשאתה אומר, אני רוצה לבחור מישהו, זה לא משנה אם זה בירושלים, או בכל מקום אחר בארץ, או בצפת, זה לא משנה. אתה צריך לבחור את האנשים שימלאו את התפקידים האלה שהזכרנו אותם השיעור עכשיו. ואל תגיד, זה לא מעניין אותי. כי לפעמים כל משפיע. כל משפיע. אתה, כל אחד, הוא משפיע. ולפעמים אתה אומר, 50 קולות, אני אחד מ-50. אז אם אותו נבחר ציבור, הלך והקים אחר כך בית כנסת, או הקים בית ספר, או הקים תלמוד תורה, או הקים כל מה שהקים, הזכות היא עליך. כי אתה שלחת אותו. הזכות היא עליך, כי אתה מנית אותו.
ואם חיי התרשלת, ועוד כמוך התרשלו רבים אחרים, ונתמנה ראש עיר או חבר מועצת עיר שהוא לא ראוי, על מי האחריות? עליך. יהיה לך אפשרות להקים את התורה, ולא הקמת אותה. השם, השם מרחם. זה, יש על זה אחריות. אם זה ראש עיר חילוני. אנחנו ראינו כמה פעמים, גם אצל הרב עליו השלום, וגם אצל גדולי תורה אחרים, שלפעמים הם כן ממליצים לבחור ראש עיר חילוני. בדרך כלל, אנחנו מעדיפים אנשי חיל יראי אלוקים. אבל אם אין איש חיל יראי אלוקים, הוא יראי אלוקים, אבל לא איש חיל, לא יודע להניע דברים, לא יודע לקרוא מפה, הוא כזה מתמרח, אז לפעמים עדיף, כמו שמשה רבינו, לקח אנשי חיל שלא היו יראי אלוקים. מה, אין ברירה? ככה עשו, לא הייתה ברירה, זה מה שהם עשו. אז בכל מקום צריך מאוד להיזהר. וגם אדם צריך להיזהר, מישהו אמר לי, אני הולך לקלפי, אני לוקח איזה פתק, רושם עליו משיח בן דוד. ואני שם אותו בקלפי, אני בוחרתי משיח. הכי טוב. הכי טוב. זה נחמד. אבל אסור ככה לעשות. אתה רוצה לבחור במשיח, תשים על הבית שלך, אני אוהב את המשיח. אבל יש לוקח פתק, שם אותו בקלפי, כי אתה כותב משיח, בזה אתה לא מביא משיח. בזה אתה מפסיד כל שהיה יכול להביא את המשיח. היה כל ש... המשיח זה צמח, הוא צומח. לאט לאט הוא צומח. אם יהיה מנהיג טוב, שיחזק את הקדושה בירושלים, אז זה מקדם את המשיח. אם יש לך מנהיג טוב, שסולל כבישים לירושלים, שמנקה את הרחובות של ירושלים, וקידוש השם, באים לפה, 2 מיליון תיירים הגיעו בחודש אלול תשרה לירושלים. 2 מיליון תיירים. חצי מהם מכל העולם. אם העיר מכובדת, ידעו, וואו, זאת העיר שאמרו, כלילת יופי, מסוס כל הארץ. חוזרים, משבחים את ארץ ישראל, באים לפה, רואים אבנים ברחובות. הגמרא אומרת שהיו חכמים שהיו רואים אבן ברחוב, היו מסלקים אותה. מנקים אותה. כך כתוב על חכמים, סוף מסכת כתובות. למה? כי זה תפקיד, שלא יגידו כמה ארץ ישראל, ארץ אוכלת יושביה חלילה. כשיגידו ארץ, כלילת יופי. 10 קבין של יופי ירדו לעולם, 9 נטלה ירושלים. שגם אומות העולם יראו וראו גויים צדקך וכל מלאכים כבודה, וכל עיר זה ככה בארץ ישראל. צריכה להיות משובחת, נאה, יפה, זה תפקיד. הדבר הזה הוא חשוב. אם אתה בוחר את הראש עיר שמסוגל זה לעשות, זה חשוב. זה ראש עיר שלא יודע להזיז דברים. זה בעיה. הזכרנו בעבר, אני רוצה להזכיר את זה גם עכשיו, סיפור שמספרים על החזון איש, שבזמן החזון איש, מי שלא הוכיח שהוא שולם מיסים, לא היה יכול להצביע. היום זה לא קיים, פעם זה היה. אז פעם אחת מישהו בא לחזון איש, אמר, תשמע, רבנו, אין לי מה לשלם מיסים. אז אני לא מצביע לכנסת. אמר לחזון איש, יש לך תפילין? אמר, לא יש לי. אמר, לך תמכור את התפילין, תשלם את המיסים, תלך להצביע. תמכור תפילין, בשביל להצביע. כנראה רוצה לזעזע אותו. אמר לו, מה? אמר, אני אגיד לך, תפילין, אתה יכול להשאיל מאחרים. אבל הקול שלך, אתה לא יכול לתת אותו למישהו אחר. תפילין, תוכל לקנות מחר. אם לא הצבעת היום, הלך. והקול שלך יכול לעשות אלפי אלפי מצוות. ככה הוא אמר לו. אם הסיפור הזה היה אולי, אני לא יודע. אבל הסיפור הוא סיפור יפה. והוא גם ממחיש, זה מתאים לך, יש מי שהכיר אותו, זה היה ככה הסגנון שלו. לחדד דברים שאנשים יבינו את המשמעות שלהם, וזה באמת אמיתי. זה אמיתי לגמרי, כי זה שאדם הולך ומצביע, זה יכול אלפי אלפי דברים לעשות,
ויש להם תועלת גדולה. אז הדברים האלה נזכרים. אני, לפני כמה שנים, נשאלתי עוד על בחירות, יש לנו עוד כמה דקות, להזכיר, האם מותר לומר לשון הרע על מועמדים? מותר או אסור? אז יש לזה כללים. מה זאת אומרת? אתה רואה מישהו הולך להצביע לאיזה מועמד לא טוב. מותר לך להגיד לו, אסור לך להגיד לו. אתה יודע מה אני להגיד לשון הרע? שיצביע מה שהוא רוצה. לא, אבל אם הוא טועה, אז מה, כל אחד נהיה, אנחנו נהיה כולנו רחלנים. נגיד, הוא לא טוב, הוא לא טוב, הוא לא טוב, כל אחד. אז זה צריך ללמוד זהירות. חכמנו אמרו שיש כמה וכמה תנאים להיזהר בזה. כתוב שכאשר כאשר אדוניה בן חגית התנסה למלוך, אומר נתן הנביא לבת שבע, לך תגידי לדוד המלך שמושכים את אדוניה למלך. הנה עודך מדברת עם המלך, אני אבוא אחרייך ומליתי אחרייך. ואז בת שבע נכנסת למלך ואומרת לו, אתה אמרת שלמה בני בנך ימלוך אחריי, והנה אדוניה המלך. איך את מדברת? לשון הרע? מי הרשה לך? נתן הנביא, איך אתה הולך? מה זאת אומרת? הולך למלוך אחד שהוא לא ראוי, מה אנחנו נשאר בשקט ונשתוק? כן? ואז המלך אומר, חי השם אשר פדה את נפשי מכל צרה, כי כאשר נשבעתי לך בהשם אלוקי ישראל למור שלמה בני חמלך אחריי, כן אעשה היום הזה. אז אומר החפץ חיים, יש שבעה תנאים שמותר לומר לשון הרע. יש קרואה, שבעה תנאים, כי אין לי כוח, אני בטר. אבל זה צריך להיות דבר שזה רק אמת ולא סתם שמועות, רק למי שזה נוגע אליו, לא לאנשים אחרים, לומר גם את המעשים הטובים וגם את המעשים הרעים, שהכוונה שלך תהיה לתועלת, לא כי יש לך חשבון אישי עם הבן אדם, שהשומע יאמין לך, כי אם הוא לא יאמין לך, חבל שאתה אספר לו, אם אתה יכול למנוע את הנזק בלי לספר, עוד יותר טוב, ואם יוודא לו עוד נזק חוץ מהנזק הזה, לאותו אחד, אל תספר. טוב, בקיצור, שבעה תנאים, לומר לך, אל תהיה סתם, אל תהיה רחלן, אל תהיה עסוק בזה. רק דבר זהיר, זהיר, זהיר. אנחנו, שוב, עוסקים בבחירות של ראש עיר, וזה חשוב. אבל צריך לדעת, הדבר העיקרי הוא הבחירות של מלך המשיח. אנחנו אומרים, הנה הימים באים, נאום השם, והקימות אלה דוד צמח, צדיק, ומלך מלך, והשכיל, ועשה משפט וצדקה בארץ. בימיו תיוושע יהודה, וישראל ישכון לבטח, יהי רצון במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה עם תשובות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. השני של החדשות, לא. עכשיו את זה. מה זה עובד? מה זה עושה?